קודם כל דבר ראשון, לפני שאנחנו מתחילים, בואו תניחו ציפיות. כך התחיל אמש המופע של אסי כהן בדמותו של שאולי בטקס הענקת אות ראש עיריית תל אביב למעורבות לשנת 2022. אך עד מהרה הצחוק מהקהל נמהל בקריאות גנאי. אבל לפני שנמשיך בהופעה הייתי רוצה להדגיש מספר דגשים לגבי ההופעה. דבר ראשון, אתם מתבקשים לא להפריע להופעה. כשהוא התחיל את הקטע השני, שם האנשים ש... אולי לא מכירים יותר מדי את הדמות, או לא יקלו את התוכן דרך הפילטר של הדמות, קיבלו את זה בצורה קצת ישירה וקשה מדי. היה קצת רחש, באיזשהו שלב מישהו קם, צעק גועל נפש ויצא מהאולם, ותוך כדי שהם עושים את זה, ניגש בחור מהקהל לאסי, למרגלות הבמה, סימן לו לבוא אליו, הוא התקרב, לחש לו משהו באוזן, ומיד אחר כך אסי חזר למיקרופון, אמר תודה רבה, לילה טוב, וסיים את ההופעה. הרוב המוחלט של הקהל שהגיע נהנה מהמופע הקומי, אך מעטים הרגישו לא בנוח, בעיקר סביב בדיחות על טבעונות, ויצאו מהאולם בהפגנתיות. בעיניי הכל שם היה הפוך על הפוך מן הסתם, ראיתי גם שטבעונים נפגעו. אם הייתי צריך נחש, הייתי אומר שאסי טבעוני על סמך הקטע הזה, והכל פה זה באמת לבעוט בבטן דווקא לאוכלי הבשר. בעיקר תחושה לא נעימה, גם בשבילו, גם בשביל הקהל. רוב הקהל היה בהלם מוחלט, להתרשמותי, באמת, רוב הקהל צחק, נהנה, רצה שההופעה תימשך. לקח איזה דקה, שתיים, להקל את מה שקרה. חלק, לאחר מכן גם חלק התחילו לקרוא בקריאות שהוא יחזור. מאז אמש, קומיקאים רבים שיתפו הודעות תמיכה באסי כהן ברשתות החברתיות, בהם רשף לוי, ליאור שליין ונלי תגר שכתבה, במופע סטנדאפ צוחקים, ומי שיוצא באמצע הופעה זה דוחה. אם אין לכם הומור, אל תבואו להופעת סטנדאפ. אני שומע פה כמה ילדים, יש פה ילדים קטנים, נכון? אני אומר בראש, זה לא מתאים לילדים. רק שתדעו שהילד לא יתורו עם ציוטים בלילה. בתגובה שפורסמה בפייסבוק, עיריית תל אביב התנצלה, וכן נכתב שכהן יוזמן להופיע שוב בקרוב. נכון, סטירה היא לפעמים קשה ולפעמים גם לא מסכימים איתה, אבל אנחנו מוכרחים לכבד את האומנים שלנו, וחבל מאוד שאתמול ההופעה של אסי כהן בתל אביב התפוצצה. מכהן עצמו לא נמסרה תגובה, ואפשר רק לדמיין מה שאולי היה אומר על כל זה. תסתכל לי בעיניים ותגיד לי, שאולי אני פוסל אותך.